שיט המדוזות מהיצורים הקדומים בעולם לא מוותרות על גיחה לחופי ישראל. אחלה יצור, מהמם. השאלה היא עד כמה אנחנו עומדים לסבול מהן. אז אנחנו נמצאים כאן בשדות ים, שמענו שכבר המדוזות הגיעו לכאן, וגייסנו למשימה, ממלוא, את האלוף האולימפי גל פרידמן, שיקח אותנו ללב ים, ואנחנו נראה כמה מדוזות כבר הגיעו לישראל. לקחנו את הסירה של מועדון השייט שדות ים, וכבר אחרי 200 מטר מהחוף, אנחנו מתחילים לראות את הקבוצות הראשונות של המדוזות. אתה רואה משהו? יו, תראו. זאתי זזה יפה. זאתי זזה יפה. זה נראה כמו הסנוניות הראשונות שבאו לבדוק את השטח. פרידמן, שנמצא בים שעות רבות, יודע בדיוק מהי ההרגשה כשמסביבך אלפי מדוזות. יש תקופות שאנחנו יוצאים לים, תוקעים החוף, ואתה רואה שטיחים של מדוזות. אם אתה גולש ולא נופל למים, רק מהשפריצים, אתה לא ממש נצרב, אתה נעקץ, כאילו, הקיצות קטנות, זה לא כמו שהמדוזה נדבקת עליך וזה קביעה ממש, אבל אתה כולך צורב בסוף היום. הנחיל נמצא באמת במרחק של כמה מאות מטרים מהחוף. בחלק מהחופים, כמו חופי דווקא ראש הנקרה בצפון וחוף אשקלון בדרום, הוא כבר נכנס, וזה אומר שבשבוע בשבוע הקרוב זה הולך להשתנות. ככל שהתקדמנו מערבה, ראינו יותר ויותר מדוזות נעות על פני המים. הנה, בדיוק מדוזה גדולה, סתכל, חצי שקופה. נשבע רייפה אליך. וואי, וואי, וואי. תתרחק, זאת כבר, זה כבר לא נעים כזה גודל נדבקת עליך. עכשיו הגיע הזמן, ועם דורון הצלם, קפצנו לראות אותן מקרוב. אני הולך להרים אותן. אני מתחיל להרגיש את העקיצות כבר, אתה יודע. בישראל, החוטית הנודדת היא המין השולט של המדוזות. החוטית הנודדת זאת המדוזה הנפוצה ביותר, שהיא גם צורבת מאוד. באתר מדוזות בעם שהקים דוקטור אדליסט, אפשר לדווח בזמן אמת על מספר המדוזות בחופים. אתר המדוזות הוא בעצם הווייז של המדוזות. אנחנו מאוד נשמח אם אזרחי ישראל ייכנסו וידווחו לנו על נוכחות של מדוזות בחופים. שתי דקות במים ומרגישים את הצריבות. אז מה עושים אם מדוזה צורבת אותנו? חלק אומרים חומץ, חלק אומרים להשתין, חלק אומרים לנחול. מה שבטוח, הרוב המומחים אומרים לא לשטוף במים מתוקים. שפשף עם מי מלח וקצת חול את האזור. בינתיים אפשר לנצל את הימים האחרונים לפני שהם השתלטו לגמרי על חופי הארץ ולהתפלל שהם יעברו מכאן כמה שיותר מהר.